שזה מגיע עד הסוף, אפשר לטעות ולא לראות. שני קווים על הרקיע ומטוס שטס נמוך בין השורות. עמדנו ככה מול השמש הגדולה, מסונברים מנסים לקלוט. המגדלים קרסו בינינו, את אמרת שזה היה חייב לקרות. מכל מקום, במקום שזה ירגיע, אמרתי כלום לא משפיע. אם את לא איתי ככה, הצלצולים, הטלפונים לא סיפרו את הסיפור יותר ברור, ורק תמונה בטלוויזיה לא מרפה, תקועה בתוך מעגל סגור. במקום שזה ירגיע, אמרתי כלום לא משפיע. אם את לא איתי ככה, אמרתי כלום לא משפיע. אם את לא איתי לטעות ולא לראות.